רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, תעשה מה שמך הגדול, הגיבור, הטהור והנורא, נכתב ואינו נכלה שהתכוונו בו, ולמען יום ראש חודש, ולמען קדושת המקום הזה שלא זזה ממנו שכינה לעולם, למען תפילת הרבים המפילים תחינתם לפניך, ותבטל מעלינו, מעל כל עמך ישראל, מעל כל חיילי ישראל, מעל כל כוחות הביטחון, כל גזרות קשות ורעות. זור עליהם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. ותצילנו מכל חולי ומחלה, כל מחבל וחבלה, מכל מכשול ותקלה, מכל פחד ובהלה, כל עוולה ועלילה. ומן החרב, ומן השבי, ומן הביזה, ומתאונות דרכים, ומרעידות אדמה, ומכל מיני מרעים בישין, בין בגשמיות ובין ברוחניות. ותאבד ותשמד כל הקמים עלינו לרעה. עבר עצתם, מקלקל מחשבותם, יהיו כמות לפני רוח, ומלאך אדמה ידחית יפול עליהם אם אתה מפחד. וגדול זרועך ידי מוכה ונקה ונדמו זרועך לבדוק ונקה תיפול עצו עצה ותופה דברו דבר ולא יקום כמנו אמר אדוני הפיר עצת גויים איני מחשבות עמים כמנו חשבו כל כלי יוצר עלייך לא יצא בכל לשון דבר למשפט תרשיעי זאת נחלת עבדי אדוני צדקתם מאיתי נאום אדוני אדוני יחת ומריבה ועלה בשביל להם אדוני ידין עשה את הדברים חשבו נאמר מאל כמוך נושא עוון ועובר על פשע לשגרית נחלתו לא החזיק לעד הבוק יחפץ חסד וישוב ורחמנו יכבוש עוונותינו תשליק בצורותיהם קלעת אותם תיתן אמת ליעקב חסד שנשבעת אבותינו ומושיע את עמך וברך את נחלתך מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב שמו יברך את מורנו רבנו רבי אהרון יהודה לב בן מסגר ביטל ואת הראשון לציון רבי אליהו בקשי דורון בן טובה בהיה ואת רבי ציון נזינת מסגר ואת רבי בן ציון בן טובה ואת רבי יהודה לטובה ואת החולים את כל החולים וכל החולות ועמו ישראל והבריאים ישים את מידות המנה רופן אליי, מנה רופן אליי. כלל ברכה יברך את כל הקהל הקדוש הזה. חיילים שמגייסים. כן, אמרתי גם אחר. יברך את כל חיילי ישראל, את כל כוחות הביטחון, מישיבים בריאים ושלמים. וגם הבחורים, כולם יבורכו מפי האל, השם ישמור צאתכם ובואכם מעתה ועד עולם. וישמור את דרככם מלכת ברשת עץ הרע. ויטע אהבתו ואהבת תורתו בלבכם. ויראתו תהיה על פניכם שלא תחטאו לעולם. ותזכו לחופותיכם ולשמחותיכם בחיי הוריכם וחיי מוריכם. חיי כל המשפחות עם כל אזרחינו ויהיה ראש החודש הזה. סוף וחץ לכל צרותינו, תחילה בראש לפדיון נפשנו, ונשמע ונתבשר בשורות טובות מארבע כנפות הארץ, ונאמר אמן. שבעת שדרות יוצאים עכשיו בזריזות, בבקשה. עוד שיר, כבוד הרב.